La sera tu vai a Iri. יופי. אתה רוצה גם? בזנב, זה לא מבחין. יאיר, תלטף עוד פעם את האיגואנה בזנב. הנה גם יונתן, בוא. הנה אני מחזיקה אותך, בוא. הנה, נו. זה כמו עץ, נכון? תראה, הזנב שלה זה כמו עץ. תיגע. יאיר, אתה רוצה לגעת בזנב שלה? מיכל, לא מסוגלת להתנפל פתאום? יאיר, תיגע באיגואנה. תעשה לה טובה. תעשה לה טובה בזנב. היא לא מרגישה? אבל היא לא מרגישה. למה היא לא מרגישה? כן, אני פתאום באה, פתאום אני רואה פה איגואנה. מה, זה איגואנה?